תאזינו לגלי צהל, יש שירים מדהימים ויש גם עדכונים לגבי התנועה. חג פסח שמח, חג שנוסעים בו בזהירות. אתם צריכים להגיע למקום חפצכם בשלום. יש סדר, יש פקקים, תקבלו עדכונים ותיסעו בזהירות. חג שמח גם מתנועת כמוך, התנועה החברתית, הלא פוליטית, ללא כסף, למען אוכלוסיות מצוקה. מאז שנה הצטרפו לתנועה מעל 12,000 מתנדבים. בואו גם אתם והצטרפו ותבחרו לכם בדף הניבות את הפורום אותו אתם רוצים להצטרף אליו, ותעשו רק טוב לכולם. ואהבת לרעך כמוך.